שלום שרון, איך עבר עלייך השבוע? דוקטור, אל תשאל, מה זה קשה לי. אני מלאת חרדות ופחדים. אני כל כך מודאגת מהמצב, מכל מה שקורה פה במדינה. אני לא ישנה בלילה. אני לא יודעת מה לעשות. מה אוי, קורה? מה קרה? אוי, נרדמתי, יואו, אתה לא מאמין. חלמתי שאני מתחת לאיזה מפל באי קסום, ואיזה שלוות נפש והפכפוך מים ששמעתי. זה פה, הכל נמצא פה. את שומעת את הפכפוך מים הזה של המפלים.